משפט הפרויקטים. אז הפרויקטים, הנה פה אני שומר את כל הפרויקטים שלי בתוך, הם נראים כמו תיקיות. אז כל הפרויקטים נראים כתיקיות, במחשב, איפה ששמרתם אותם, איפה שיצרתם אותם. מה שאתם צריכים לעשות זה להעתיק copy paste לתיקייה, ל-USB, לחזור הביתה ולפתוח את זה. עכשיו, איך פותחים את זה בבית? עושים פייל, open project, הולכים למיקום ששמור בו, לדוגמה אני שמעתי את זה ב-U אצלי, השתלמו GME, NPE 2011. שימו לב איך אתם מזהים את הפרויקטים לפי האייקונים שלהם. עכשיו, אייקון כזה, השלישי, הוא מזהה שהוא פרויקט של NetBeans, אבל כנראה שהוא נעשה בשביל גרסה קצת ישנה. ואז הם בוטחים את זה פעם ראשונה, אז הוא מזהה אותו ונשמר כמו שצריך. אנחנו נפתח, לדוגמה, נפתח את הפרויקט הראשון, שזה מה שעשינו בשבוע שעבר. שימו לב, אני יכול לקבוע מפה ישירות שהפרויקט שנבחר לפתוח איתו שיהיה גם פרויקט ראשי, דבר ראשון. דבר שני, אני יכול פה לבחור לפתוח כמה פרויקטים בבת אחד על ידי שימוש במקש הקונטרול, הקטרל. אני בוחר את זה וזה וזה בקטרל, הוא מוסיף את כל הפרויקטים שבחרתי. זה גם אני רוצה לפתוח כמה פרויקטים ביחד. שימו לב, הוא גם מוריד לי את האופציה לבחור את הפרויקט הראשי. אני עכשיו בוחר את הפרויקט שאני רוצה, open, אז main project, אני עושה לי open והוא בוטח את זה. הנה זה איך הוא נראה. גם לאלה ששאלו אותי איך אני עושה את הפרויקט, אני הופך להיות שהוא גורם לו שיהיה הפרויקט הראשי. אז מקש ימני יש לנו על השם הפרויקט, מקש ימני על שם הפרויקט, יש לנו set as many project, אוקיי? זה אומר ש הופך את הפרויקט להיות פרויקט ראשי. מה שימו לב, אם יש לי שגיאה, אז אני רואה את זה על הפרויקט. אני יכול לפתוח לראות בדיוק את המסלול של השגיאה. הנה בבקאג' הזה, בתוך הבקאג' הזה, במחלקה הספציפית הזאת. אני מזהה אותו גם בצד ימין, פה, בצבע אדום. אני יכול, אם אני רוצה ללכת אליו, אז אני מסמן את בעכבר את הקו האדום, הוא מביא אותי בדיוק לשורה שיש את השגיאה, ופה חסר לי נקודה פסיק, אז אני מוסיף אותה. אוקיי? שימו לב שלא על המקום הוא מוריד לי את השגיאה, תעשו סב, תחכו, הוא בדרך כלל עושה את הקומבילציה תוך כדי, לפעמים הוא לוקח לו קצת זמן, כמה שניות, אז זה יסתדר בהמשך. אוקיי, לטובת אלה שלא הצליחו לכתוב את המחלקה סלנדר, וגם אני רוצה להדריך כמה דברים, איך כותבים את המחלקה בירושה, איך להשתמש בנטבינז, אז אני אעשה את המחלקה סלנדר איתכם. אבל איך, למה קבעת שהסלנדר הוא יורש? הוא יורש מסרקל. דבר ראשון, אני יכול לזהות את זה דרך התכונות. התכונות הוא נבנה על ידי סנטר ורדיוס, שזה בדרך סנטר ורדיוס, שזה מעגל, והתכונה הייט. וגם בהמשך גם לגבי הגטריה וגוד ווליום והשימוש, מי שקרא את זה עד הסוף אז הוא יודע שאנחנו צריכים לעשות זה ירושה. בכל זאת, לצורך גם התרגיל, אם זה לא משכנע, יש כאלה שלא שתכנעו שהסלנדר יורש מסרקל, אלא להפך שהסרקל מורכב מסרקל, הסלנדר, סליחה, מורכב מסרקל, גם אפשרי. אבל לצורך התרגול, אני יכול להסתכל על סלנדר, הגליל, כמרחיב את המעגל. למה? כי יש לו את התכונות של המעגל, הוא צריך נקודת אמצע, או נקודת מרכז, סליחה, סנטר, הוא צריך טרדיוס של הבסיס, וצריך בנוסף, שזה בדיוק נותן לי את המעגל, בנוסף הוא צריך את הגובה.
לכן הוא מרחיב אותו בתוספת הגובה הזה. אז איך עושים את זה בג'אווה? עכשיו מי שרוצה, מי שלא סיים את זה, אז יכול לעשות את זה איתי פה. אני מוסיף עוד פעם על הבאקג' מקש ימני new java class, אני אקרא לו סלנדר. אוקיי, עכשיו איך כותבים את הירושה? שימו לב, אחרי הסלנדר, גם לרשום ללמוד את הכתיבה מהר, EX EX control space, הוא ימשיך את זה ל-extends. אוקיי, ואז אומר שהוא יורש? extend זה בדיוק, אני עכשיו יוצר סלנדר, מחלקה חדשה שהיא מרחיבה או יורשת, זה המשמעות של extends. עכשיו אני צריך להגיד לו סרקל, אני צריך לזהות שהוא בחר את הסרקל של הבאקג' שלי, שמה שיש לי פה שהוא שייך לבאקג' דף 4 צ'אפ 6. הנה יצרתי אותו. שעדיין הוא מסמן לי, וזה, בוא נקשיב פה הוא מסמן לי שיש לו שגיאה. הוא אומר, שימו לב מה שהוא אומר, cannot find symbol, והסמבול הוא קונסטרקטור של סרקל. מה זה אומר? למדנו בירושה, כדי לבנות את האובייקט החדש צריך לבנות את האובייקט שמעליו, זאת אומרת צריך לבנות, להפעיל את השיטה הבונה של מחלקת העל. כדי לבנות גליל צריך לבנות בהתחלה את הסרקל. אוקיי, לכן זאת הבעיה. מה שאני עושה עכשיו, אני צריך לכתוב את השיטה הבונה. אם אני עושה control space הוא מזהה את שני הקונסטרקטורים, רק הרק שלא מקבל פרמטר וזה שמקבל פרמטר אחד, וזה הגיוני כי יש רק תכונה אחת בינתיים. אני מוסיף לפי הסדר שיש לי בדף העבודה, אז זה צריך להיות בהתחלה point center, אחר כך את הרדיוס ואחר כך את ההייט. אז אני מוסיף פה point center פסיק דאבל רדיוס. אוקיי, אז לא יודע, שורה ראשונה פה, אני מפעיל את הסופר קונטרול ספייס, שימו לב, הוא ישירות מזהה את השיטה הבונה שמקבלת שני פרמטרים, נכון? של המחלקה